מה נשמע יפים שלי? מה קורה ג'מאעה? אני רוצה לפנות פה לבעלי הבנקים, לשאול שאלה פשוטה. לא נמאס לכם לעבוד עלינו? לא נמאס לכם לעשוק אותנו? כמה עמלות אתם לוקחים לנו? כמה? עמלת פקיד, עמלת ניהול, עמלת אשראי, עמלת הפקדת ג'ק דחוי, עמלת עמה ללעמה. תסבירו לי מה זה עמלת פקיד. אני הולך לבורגרנץ' שקונה המבורגר, אני משלם עמלת מוכר, הפקיד עובד שלכם, תשלמו לו אתם. מה אני צריך להשתתף? מה? צ'ק דחוי, 12 שקל עמלת הפקדת צ'ק דחוי, זה למשמרת. מי שומר עליו? המוסד! כולה סרקתם אותו במחשב, נגמר הסיפור, עוד שבועיים ייפרע. השומר בבית ספר של הבן שלי שומר על 800 ילד, לא מרוויח 12 שקל לשנייה. גנבים. פתיחת תיק, סגירת תיק. התיק היחיד שאתם פותחים לנו זה תיק הוצאה לפועל. התיק היחיד שיש בבנק זה התיק של לואי ויטון של המנכ"לית יימח שמה. מה אתם עובדים עלינו בעיניים? הלוואות חופשי תיקחו, פתאום. פעם בשביל לקחת הלוואה היית צריך להביא 4 ערבים, 2 ערבים ורבי. היום גילי ארגוב יכול להיכנס למנגה, נגזר 50,000 שקל להגיע לשיקול המזרח. כך, לך, אחר כך נסבך אותך. חלס, בנק למשכנתאות, אתה לוקח 800,000 שקל, אחרי 15 שנה מחזיר 2,200,000. 1,400,000 שקל ריבית, אבל על 500 שקל פתיחת תיק, הם לא יוותרו. הנה אנסוויתקום. פלא אתם כל שני ו50 מביאים פרזנטורים במאות אלפי שקלים לבנקים, וואלה, דביר בנדק עשה ניתוח קיצור שרוול על הגב שלי, על העמלות שלי. ארכדי דוכן מאז שהתחיל לפרסם את הבנק, הוא שמח, אני מלנקולי. שפן, אתה נרקומן. באמא שלי, אם אין לי פחד מאופנועים ואין לי פטור מהקב"ן לנשיאת נשק, מחר אני לא עושה שוד. נראה לכם אני אסתבך בשביל החרא הזה? לכו כפרה על בנק הזרע. אתה נכנס לשם, נותנים לך ספר, נכנס לשירותים, גם נהנה, גם משלמים לך. 10 פעם תרמתי זרע. עד היום אומרת לי אף אחד לא בא. שמו אותי תחתית העמוד. הם כל קונפה רוצה אחד עם שיער בלונדיני, עיניים כחולות טייס. את נראית קופיקו, מה את מחפשת? חפשי אחד במעמד שלי. שיהיה לכולם שבת שלום, שאלה יהיו הצרות שלנו.